לגבי כל, שלמה, משה הולך עם מקל, ואחר כך הולכים עם, יש מקל, בבקשה? לא, משה עם המטה. משה הולך עם מטה. זה מטה. מטה זה גם מקל וגם מטה. לא, שבט זה דבר אחר. זה מקל, אבל המקל נקרא גם מטה. אבל המטה הזה למעשה יש לו יתרון גדול, ואני הבאתי את הפסוק פה. איכה נשבר מטה עוז מקל תפארה, כך אומר ירמיהו. את המטה עוז, כן? ומקל תפארה. זה למעשה שזה... מה המובן של המשפט הזה? בעברית פשוטה יותר. איך הוא מתלונן על העם ישראל, איך נשבר מטה עוז, המטה הקסם שלכם, מטה עוז עוצמה, מטה העוז שלכם, המאמץ, העוז שלכם, כן? מקל תפארה, שהמקל היה לתפארה. ואני מציין, איפה ציינתי את זה? כן, זה היה סמל, מקל היה סמל השלטון, זה מה שחשוב. בתקופת תנ"ך היה סמל השלטון, כן, מה המקל, ולכן זה נקרא מטה וכן הלאה וכן הלאה. ואני מביא, אחר כך אני עובר משם לקשתים. העם ישראל היו הקשתים הטובים ביותר בתולדות העמים בעת העתיקה. קשת וחץ, אתה יודע מה זה? בבנרה. כן. היו, מדוע? כי כתוב שם בתנ"ך שבני בנימין, משפחת שאול, בני בנימין היו קולעים, מימינים ומסמילים וקולעים על חוט השערה ולא יחטיאו. הם היו יורים בחץ בצד ימין, יורים בחץ בצד שמאל, וקולעים אל חוט השערה, אפילו אם יש שערה, היו קולעים ולא יחטיאו. וזה נכון, שבט בנימין היה הקשתים. בזכות זה עם ישראל נלחם נגד 5 אימפריות. מדוע? אתה יודע מה זה קשת וחץ? ידין בספרים שלו גילה דבר מעניין, שהקשת הישראלית ירתה 400 מטר. 400 מטר, זה ידין, הוא מומחה לעניינים האלה, כן? אז מה שעשו בני בנימין, למה עם ישראל נלחם והצליח נגד אימפריות? לא תמיד הצליח, לפעמים נכשל, אבל מדוע הצליח במלחמות רגילות? מכיוון שהם היו להם הקשתים הכי טובים. כן, יש לך למשל, שאול ויונתן מתו בהר הגלבוע, כן? אז קשת יונתן, לנוסור גחור וחרב שאול לשוב. קשת יונתן, כן? מזכיר את קשת יונתן. אנחנו יודעים שדוד עלה לשלטון, אז כל הקשתים של בנימין באו אל דוד כקשתים. הקשתים היו למעשה, זו הייתה קבוצה של אומנים, ממש, בעלי מקצוע שנקראו קשתים, הם היו למעשה, באו אל דוד להיות שותפים לצבא שלו. אני שואל אותך, מצדה, על היהודים נתנו את הפייט האחרון, איך אתה מרגיש? מה אתה אפשר תגיד לי אז? זה מחזק רק לדבריי. יושבים שם 1,000 איש, גם ילדים וגם נשים, 1,000 איש, כן? נלחמים נגד כמה פלוגות של הצבא הרומאי, ונלחמים, יש ויכוח אם זה שנה או 3 שנים, אי אפשר לדעת. נלחמים 3 שנים, יש לך, אין לך היום דבר כזה. היום יש לנו אלופים שאומרים, אז מה האלטרנטיבה? אתה שומע? כשאלוף אומר לי מה האלטרנטיבה, אני מקבל חלחלה, מכיוון שאני לוקח את שרי הצבא של ישראל בתקופת בית ראשון, בית שני, שר צבא היה אומר מה האלטרנטיבה? היה הולך להילחם. אז אנחנו בוכים, מייללים, במקום ללכת ולעשות התקפה. אני הייתי עושה שביתות, אני עשיתי לפני כ8 שנים, עשינו שביתת רעב בכנסת, כן? על העניין הזה של ההתנחלות, כן? זרקו אותם מעזה, זה קטסטרופה. מה אתה אומר על אריק? הוא היה חבר אישי שלי הרבה. אריק שרון היה חבר שלי גם כן. תגיד, מה קרה? מה קרה? אי אפשר לדעת. איך הוא להקליף? תשמע, אני הרצתי אותו ואני רוצה להגיד לך, אני מעריץ אותו עד היום, אבל הוא סטה. אמריקאי? קח לך את ביבי, הנה עכשיו אומר לך רוויוניסטים. מה יהיה סוף שלום? טוב, מה יהיה? אני אומר לך מה יהיה. יהיה רוב ערבי בצורה דמוקרטית.
ייקחו את הארץ. בעוד 2 דורות, לפי הערכתי, בעוד 2 דורות, יהיה רוב ערבי בארץ ישראל, במדינת ישראל. אתן לך דוגמה אחת שלא קשור, זה מסית אותנו. היה עכשיו משאל לפני שבועיים באוניברסיטת חיפה. פרופסור סומך, שהוא לא איש ימין וכן הלאה, הוא דווקא איש שמאל, עשה שאלון לגבי ערביי ישראל. תקשיב עכשיו, 40% טענו שלא היה שואה. ערביי ישראל, חכה. ערביי ישראל, 60% טענו שאין זכות לעם ישראל להיות במדינת ישראל. ערביי ישראל, אז אני שואל אותך, ביבי הולך היום ואומר לך, אנחנו בעד 2 מדינות. מה זה 2 מדינות? באותו רגע שיש 2 מדינות, אין מדינת ישראל. אני שואל אותך את השאלה הכי חשובה. אבל אנחנו סטינו מהנושא. למה? לא חשוב, זה אותו דבר, זה עם ישראל. איך אנחנו אפשר לתקן שזה לא יהיה כמותו? אני אומר לך איך. במקום להתגונן, להתקיף. מה אני אומר? זה יחס, אם טרוריסט רוצה יורג אותך, צריך יורג אותו לפני. כל הכבוד לך, לא, הסיפור שלך... זה אותו דבר. הסיפור שלך היה מרתק. פשוט מאוד, אני לא ידעתי שאתה קיים דבר כזה. יוצא מן הכלל. אני אומר לך, אם היו הרבה כמוך, אתה לא מדבר על עסק פרטי, אתה מדבר על כבוד ישראל, אתה מדבר. אותו דבר גם אני, כל שנותיי. אני כתבתי 12 ספרים. הספרים, אני לא מקבל תשלום בשביל הספרים. למה? מכיוון שהם לא רוצים להדפיס ספרים של תולדות ארץ ישראל. אז אני מוותר על תמלוגים בכלל. אני מעוניין שיקראו. אני רוצה לתת לך את המתנה של החיים שלי בספר. ואני אותו דבר רוצה, אתה נותן למוזיאון ספר או 2. כמה שתרצו. זה יהיה שם לכל העולם. רואים מי אתה, מה אתה ומה עשית למי. אני יכול לתת לך גם בעברית וגם באנגלית. אני רוצה גם אנגלית וגם אנגלית. ואני רוצה, אתה יהיה בעצם עכשיו המספר 1 של המוזיאון. לא, אני כותב את זה, זה לא מזה. אני כותב, זה מה היה היסטורי. מה ההיסטורי זה אתה עשיתי, מה עשית, הרגשת? אני יכול, אם אתה שואל מה ההיסטוריה, עכשיו אני אספר לך, אנחנו לא הגענו קדימה. אני באתי לאוניברסיטה בגיל 35 עם 3 ילדים. ולא הייתה לי בגרות. וקיבלו אותי, ידעו מי אני וכן הלאה, אני הייתי כבר מורה בסמינר. באתי לאוניברסיטה, אין לי תעודת בגרות, אני מורה בסמינר. כן? אז התנאי שלהם היה שאני בשנה הראשונה, עם השנה הראשונה של לומד באוניברסיטה, עושה בגרות. עשיתי את הבגרות. ועכשיו אני רוצה לספר לך שאני נדהמתי. אני באתי ללמוד גיאוגרפיה ב-1952. באתי ללמוד גיאוגרפיה באוניברסיטה העברית. באוניברסיטה העברית לומדים גיאוגרפיה, אין טיולים. אז באתי לפרופסור, אמרתי לו, אדוני, אני גמרתי גיאוגרפיה. אני לא מכיר את הארץ. מה קורה לך? אז הוא אמר, תהיה אחראי על הקמת הציונים. אז אני בזכות זה לא שילמתי שכר לימוד. אבל זה לא חשוב. מה שחשוב יותר, שאני למעשה למדתי ארכיאולוגיה. ובאתי לפרופסור לארכיאולוגיה, אביגד, ואמרתי לו, אדוני, למה אתה לא מטייל? אני באתי לידין, ידין היה מורה שלי. באתי לידין, אמרתי לו, אתה מדבר על מצודת לכיש. בוא נעשה טיול במצודת לכיש. הוא אמר, אני עסוק, לא יכול. אבל אני לקחתי את הפרופסור, אביגד, ויצאתי איתו לגליל, ליישובים העבריים. הם לא טיילו, הארכיאולוגים לא טיילו בארץ, לא הכירו את הארץ. אז לארכיאולוגיה לימדתי. אחר כך למדתי היסטוריה אצל פרופסור פראבר, הצלבנים בארץ ישראל. גם הוא אומר לי לא. אז לקחתי אותם, את כל התלמידים וכן הלאה, יצאנו לגליל לראות את כל המבצרים הצלבניים. ואחר כך, מי היה עוד, היה עוד מקצוע אחד שאני הכנסתי, אחר כך בצבא, מה שאני עשיתי, זה דבר שבאמת יצא מן הכלל. אני התגייסתי לגדוד 13, זה הגדוד של אברהם יופי, של הקיבוצניקים, בעמק יזרעאל, מלחמת השחרור. אבל אחרי זה אני הלכתי, הקמתי הייתי מפקד פלוגה בנחל, הקמתי את הנחל. בנחל הקמתי את הסיירים. הקמתי את בית ספר לסיירים של הנחל, נמצא בבית דרס, היה נמצא, בבית דרס בדרום, ובכן הקמתי את זה. אחר כך הלכתי במלחמת השחרור, כל הסיירים נעלמו. אז בצבא הלכתי
קורס מפקדי סיירים, הייתי מפקד קורס למפקדי סיירים במשך חודש שלם, הכינונו 30 סיירים לכל היחידות של צה"ל, כי אחרי מלחמת השחרור לא היו בצה"ל. אז אני, לא רק את זה, אני גם בטיולים שלי, כן? בטיולים, אין לך, בכל מוסד שאני לימדתי, אני לימדתי בטכניון 4 שנים. ואמרתי להם, אני בתנאי שכל שנה יש 10 ימי טיול, אם לא, אני לא לומד. וככה 4 שנים לימדתי שם. וככה גם בכל סמינר וסמינר, בכל מקום שלימדתי, בלי טיולים לא הייתי עושה את זה. כן? ובכן, את הסיירות, את הטיולים, את אהבת הארץ, כל הדברים האלה, יש לי חלק ניכר שאני נהנה מזה. תגיד לי שאלה אחרת. קיבוץ היה הכל בישראל. היום כמעט אין קיבוץ. אני חושב שזה חלק של הלב של המדינה הלך מתי קיבוץ. מה אתה אומר? שמע, זה אסון. בשבילי זה אסון. כל חברי הקיבוץ שלי, בנית שלי, שם, אני הייתי הולך להלוויות וכן הלאה. הקיבוץ היה למעשה, בפרט הקיבוץ שלנו, של המחנות העולים, זה היה קיבוץ יוצא מהכלל. מדוע? אתן לך דוגמה שאתה תדהם. אנחנו הלכנו לעמק בית שאן. עמק בית שאן היה בזמן בית שני פתחה של גן עדן, כך כתוב בתלמוד. פתחה של גן עדן. זה היה עמק בית שאן. כשאנחנו באנו, זה היה פתחה של גיהינום. כולנו קדחנו. לא היה אחד שלא קדח שם. קדחת, היו ביצות, כן? הערבים השאירו ביצות במשך 1000 שנות שלטונם. הכל היו ביצות ממאירות. ובכן, אנחנו ישבנו פה. למרות זאת, הלכנו והקמנו את בית הערבה. אז אני הייתי גם בין הראשונים בבית הערבה להקים, הייתי איתם 3 חודשים. אחרי זה, ב-1939, ישבתי שנה בסדום לעבוד בחברת האשלג. ואני יכול לספר לך שלא, הבוקסר הזה, הוא היה בחברת האשלג בסדום. ואני זוכר את האספה הזאת, הוא בא לאספה ושאלו אותו מה, איך אתה... בחברת האשלג עבדו חודש שלם בלי שבתות, כי לא היו מכוניות, היו נוסעים בספינה מסדום לצפון ים המלח, משם במכוניות למקומות, לקיבוצים, ל4-5 ימים. אז הוא אמר ככה, אני עובד שם בחברת האשלג, זה מקום בשביל ברברים. עכשיו, מה קורה בקיבוץ? זה קטסטרופה מה שקורה. ואני, בחלק מהם, אני מאשים אותם, אבל לא באשמה, ממש. מדוע? כי כשאני עוד לפני שעזרתי, אני טענתי שכדאי לשלוח את הילדים של הקיבוצים ללמוד באוניברסיטה. ואז לא הסכימו בשום פנים ואופן. פחדו שהילדים אחרי שיגמרו את האוניברסיטה יברחו מהקיבוצים. ותדע לך שבקיבוצים בזמן המנדט היו האינטליגנציה הגדולה ביותר של הארץ. למה? לא היה אף אחד שלא ידע קרוא וכתוב. בארץ היו עד 20-30% מקומות שמסביב שהיו אנאלפביתים. וכאן בקיבוץ לא היה אף אלפבית. והם למעשה, מה שהם יכלו לעשות, אתה יודע, סולל בונה, כן? רחובות, כלומר, לימוד פקולטה לחקלאות, למה שזה לא יהיה בקיבוץ? סולל בונה, מדוע שזה לא יהיה בקיבוץ? אבל למעשה את השגיאה הזאת שלא שלחו להיות מהנדסים, להיות חקלאים, ולכן הקימו את זה אחרים. אבל אם הם היו למעשה שולחים את הילדים שלהם, והיו להם... לא היה להם שכל? לא היה מישהו חושב על זה? זה לא עניין של שכל, זה עניין של ציונות. אמרתי לך, זה היו חבר'ה של לתת. תדע לך, לא הייתה חברה כזאת, אני לא יודע במקומות אחרים בעולם, אבל לא הייתה חברה כזאת בארץ. לא היה דבר כזה. מי הזייניסטים היום? אנחנו קורא את זה. אם זה לא קיבוץ, אמריקה כבר הולך לכיוון, אז אין מרצלי. מי זייניסטים? אז אני אמרתי לך, מי שמקיים את 3 הערכים של הקיבוץ הוא ציוני. קודם כל, אחריות. אתן לך דוגמה, קח לך כמה כל יום נהרגים. הבוקר יודעו שנהרגו אתמול 3 או 4 חבר'ה. כמה נהרגים? מה עושה שר התחבורה? אני הייתי שר התחבורה, חס וחלילה. הייתי מתפטר מיד. בארצות אחרות היו מתפטרים. אצלנו אין אחריות, אין מושג כזה. אז למעשה, אם אין אחריות ואין התנדבות,
ואין נאמנות למה שנעשה, למה שעם ישראל רצה, אז אין לך עם. אני שואל אותך, מה זה true ישראלי? מה זה ישראלי מיוחד בשבילך? היום. איך אתה רואה ישראל? אני רואה את זה מבחינה היסטורית, אמרתי לך אתה. רק את האלה מהים הוותיקים? לא. אתה רואה את החדשים האלה? לא, אתה עם ישראל, ואני רואה חדשים, יש לך, המלחמה האחרונה, הלכו שם החבר'ה יוצאים מן הכלל, מה איתך? וכל העולם נגדנו בגלל זה. איך כל העולם נגדנו? מכיוון שאנחנו מטומטמים, אנחנו מתגוננים במקום להתקיף. אני אוהב אותך. זה טוב. אני אומר וכותב על זה 40 שנה. טוב, אני רוצה להגיד לך דבר אחד. א', אני אומר... אבל נכנסנו לפוליטיקה. כן, זה חלק העסק, אבל אני אתן לך את הספר שלי, אני רוצה ספר ממך באנגלית בעברית למוזיאום. אתה כותב לדניס למוזיאום, ואני רוצה משהו יותר. באיזה ערב דוד יבוא לקח אתכם למכון, מרכז שלי, מול כל החבר'ה. אתן לכם, יש כל החברות פייטרים שלי. ואנחנו עושים אימון, מה אתה רואה היום האימון שלנו. ולאותו זמן אני רוצה לברך אותך מול כולם ואתה תגיד כמה מילים, להרים איזה כוס. אתה רוצה מילים או לא? תגיד כמה מילים, איך אתה רוצה. לא, לא, מילים זה, השאלה מילים או נאום. אתה תגיד חלק מה אתה אמרת לי כזה. לא, אני מפחד שזה לא יהיה מתאים. תראה מה, אני שואל אותך כמה שאלות והכל יהיה טוב. זה ככה גמר את הסיפור. ואתה רואה מה אני עושה, ולאותו זמן אנחנו מברך אותך. עכשיו מה אני רוצה עכשיו, זה אנחנו צלם אותך לבד, אתה איתי, אני רוצה אתה עם הגברת. תעזוב אותי עכשיו. דניס, אני לא רוצה give me a סיום. There is no there is no סיום to the סרט. I don't know what you want. You didn't finish. כן, עכשיו בוא עכשיו. הסיום יכול להיות אם אתם תיקחו את הדף הזה. לא, אני רוצה, הוא יודע מה אני גם רוצה, תיקח את זה. את האלה דף אנחנו עושה בפנים. עכשיו מה אני רוצה? לא, אבל אתה יכול ללמוד בזה. בסדר. מה זה מקל. אוקיי. או מה זה נשק. זה פנטסטי. בוא נגיד לסיום. בהיסטוריה. לסיום זה ככה, בשבילי זה היה משהו מיוחד היום. גם בשבילי זה היה הפתעה יוצאת. תראה, לפעמים אתה חכה. לא תראה את עצמי שיש דבר כזה. אפשר להוסיף טיפ קטן? כן. הבן שלנו, ששמו סיני, הוא עוסק בצ'יקונג, והוא ראש המחלקה בווינגייט לצ'יקונג, והוא מכשיר מורים לצ'יקונג כבר כמה שנים, וזה העיסוק שלו ברפואה סינית. אבל לא הוא שמע ממני, הוא יודע מי אני בכלל? לא, אז זהו, אני עכשיו חושבת... הוא נגד... הוא נגד, טוב, לפעמים הנגד זה טוב. לפעמים בעל ואישה נגד וזה לא טוב. אשתי ג'ינג'י, לבן, לא אוהב מלחמות, לא אוהב פייט, ואתה רואה. אבל פה, בואו לסיום. עוד פעם, בשבילי היה, אני כבר דיברתי מעל 30 איש. אבל אתה בשבילי באמת אחד קח את התמונות האלה, תצלם את ה... כן, אתה אחד באמת מהבולט. ואני רוצה מברך אותך. זה הסיירות. פייטר. אני רוצה מברך אתכם עם המשפחה. חיים ארוך, חיים טוב. ואני רוצה חוויה שלך. אתה לא צריך להגיד, יש חיים ארוכים. כל הכבוד. הצלחה, ותודה רבה באמת לכל, ורק טוב.